לך אין פריימריז על הראש. ב-27 לחודש, אבל זה מועצת טען. לא פריימריז הם פתוחים. אתה כבר יודע שתמוקם במקום הראשון. קרוב לוודאי שזה מה שיקרה במעצה, כי אני מציג את מועמדותי. אתה המנהיג הבלתי מעורער גם, הרבה שנים שם. אני מעריך את האמון של, גם של מוסדות טען, גם של הציבור, וגם לאורך שנים, גם את דעת הקהל של הציבור הערבי, גם בסקרים, אני עובד קשה. מדברים הרבה על אחוז ההצבעה בחברה הערבית, בציבור הערבי, בבחירות האלה, גם כתוצאה מהכניסה של מנסור עבאס לממשלה, וגם עכשיו המבצע עלות השחר שמשפיע. אתה מרגיש את זה? אתה מסתובב? בינתיים יש בעיה של שיעור הצבעה נמוך. בבחירות הקודמות זה היה בסביבות 47%. פעם זה היה 64-65%. עכשיו בסקרים זה נע בין 40-45%, שזה פחות מהבחירות הקודמות, וזה מבשר לא טוב. אפשר להעלות את שיעור ההצבעה. מעבר למספר מנדטים, מה זה מבשר? א', הכי חשוב זה מספר מנדטים. ב', אם זה ימשיך לרדת, אחד המפלגות עלולה לא לעבור, והמפלגה השנייה עלולה להיפגע, להפסיד מנדטים. ולכן כולם צריכים לעשות כמה שפחות טעויות בקמפיין, כדי לא להרחיק בוחרים. למשל, קמפיין שלילי מלוכלך, יכול להשאיר אנשים בבית. ביניכם. בשני הצדדים. ביניכם, כן, כן, בין כן, רעם כן. לבין המשותפת. בין רעם לבין המשותפת. והסקרים אומרים זאת. אגב, נעשו בדיקות מדעיות והוכיחו שזה נכון. וחייבים להסביר לאנשים שלמרות שאנשים היו בקואליציה ויש תסכול בציבור. מה זה אנשים בציבור. היו בקואליציה? הם עדיין סוג... נכון, נכון. הציבור אומר שלא לא הרגשנו... לא רוצה את זה? לא הרגשנו תוצאות, פירות של הנוכחות של מפלגה ערבית. זה לא היה מסתימן, הייתה שנה. לא, לכי תסביר את זה לציבור. זאת אומרת, לך זה עוזר אבל. כי אתה לא היית בקואליציה, אז לא, נסתם לכם, זה משפיע גם עליכם? זה משפיע על שעור הצבעה, למה? אומר, בהתחלה היו, אנשים אמרו, טוב, חברי הכנסת הערבים לא משפיעים. אחר כך אנשים, רע"מ נכנסה לקואליציה, והציבור אומר, גם היא לא השפיעה, אז... זה יכול להגדיל את הנונשלנטיות או הרצון להישאר בבית, אבל אפשר להציג גם תוצאות, גם הישגים, גם עבודה חרוצה. אנחנו גם מספסלי האופוזיציה עשינו עבודה אז, מצוינת. אוקיי. אבל בכל זאת היה... והבאנו הישגים ותקציבים, נכון. אגב, וחוקים. בהחלט, ידעתם איך לעבוד, גם מתוך האופוזיציה, ניצלתם את השבריריות של הקואליציה. בחודשים האחרונים, כן, ועשיתם מה שהייתם צריכים לעשות בשביל הציבור שלכם. אבל מעבר לזה, תראה, מנסור עבאס כן עשה משהו שלא עשו לפניו. לדעתך זה נכשל, כישלון חרוץ. אתה מסתכל על זה, אתה אומר, אנחנו אין סיכוי שנמליץ על לפיד, לא נמליץ על גנץ. אנחנו לא שם בכלל, בשלב זה. מה זה, תסביר לי? בשלב זה. עוד לא יצא, כן, אבל עוד לא יצאנו מהאפקט של המלחמה, מהכאב, מהתמונות הקשות. אני רוצה לדבר על המלחמה. אני גם רוצה לדבר, אבל... לא רק, ואני רוצה שתשאלו אותי שאלות קשות, כי אמרתם שאתם הולכים לשאול, פרסמתם. בהחלט, כן. אז אני פה כדי לענות על שאלות. אז כמובן רוב הציבור, בטח הציבור היהודי היה רוצה לשאול אותך על הציוט שצייצת ומחקת. ראיינתי קודם את דני דנון. ואני אזכיר למי שלא ראה את הציוץ הזה, אתה העלית תמונה של ילדים שנרצחו כביכול מצבא הכיבוש, נרצחו, והתברר שזה מאש כוחות הג'יהאד האיסלאמי, אתה הורדת את זה, לקח לך יומיים, אבל בינתיים היה לזה איזשהו אפקט, אומר דני דנון, אחמד טיבי הוא משתף פעולה עם האויב, הוא לא צריך להיות בכנסת, צריך לפסול אותו. אז אני רוצה לתקן טעות לוגית. הפלסטינים בעזה הם לא האויב שלי, הם בני העם שלי, זה אחד. דני דנון... וצבא הכיבוש הוא האויב שלך? לא, צבא הכיבוש הוא אויב... שאתה קורא לו, צהל, הוא האויב שלך? והוא מדכא את העם הפלסטיני, הוא צבא כיבוש. כיבוש לא יכול להיות נאור, כי כיבוש עושה מחסומים, עושה עוצר,
עושה חיסולים. והג'יהאד האיסלאמי נאור, דקה, מה דקה, הוא דקה, עושה? דקה, הוא ירה פה דקה, רקטות דקה, על ילדים גם. דקה, בוא נעשה רעיון שאת שואלת ואני עונה, אוקיי? ואני אענה על כל שאלה שאתם רוצים. וכיבוש יוצר התנגדות. התנגדות היא אלימות. אלימות יוצרת עוד יותר דיכוי, זה מערבולת שיוצרת שפיכות דמים. אני רוצה לסיים את זה. מה הדרך לסיים את זה? א', לסיים את הכיבוש, ב', בלי מלחמות. לכן, הדבר הראשון שצייצתי, כשהמלחמה, מלחמת הברירה, ביוזמת ממשלת ישראל, אגב, הפלסטינים, שום פלג פלסטיני, לא הג'יהאד האסלאמי ולא אחרים, לא ירו כדור אחד לפני המתקפה הזאת, לפני המלחמה הזאת. אז אגב, על מה הייתה המלחמה הזאת? צריך לומר, איימו. ארבעה ימים התושבים היו נצורים, כי היה איום ממשי וקונקרטי שיהיה ירי. אוקיי. היה איום שיהיה ירי, אוקיי? ואתה יודע מה יעילות הירי הזה לכאן או לשם. אבל ארבעה ימים של עוצר עצמוני, עצמי, תראה מה הביאו. הביאו מלחמה. הרסו חלקים גדולים ברצועת עזה, גם ברפח, גם בגזה, גם בחאן יונס, הרגו אנשים, הרסו בתים, ריסקו חיים של אנשים, ועזה נמצאת תחת מצור, לא ארבעה ימים, מצור של הכיבוש, של ישראל, שנים על גבי שנים, ובכל זאת אף אחד לא לוקח את זה בחשבון. אני רוצה לשאול אותך, בגלל שהרכב הממשלה הזאת היה, הוא קצת היה אחר. אני לא רוצה לדבר פוליטיקה, אני רוצה להמשיך שתשאירי איתי. אני רוצה להבין לאן זה הולך שנייה. אוקיי, לא עניתי על הציוד. לא עניתי, שאלת שאלה על הציוד. כי נאום שלם. כי הייתה, לא. הייתה מתקפה נגדי, כן. לא רק של הברנש הזה שהיה שגריר כושל באום, אלא גם שרים, וקיבלתי, גם התגובות בציוץ, היו נאצות, גידופים, איומים. למה הורדת אותו? אז אני אסביר לך. א', בגלל הנאצות והגידופים, אם ראיתם את השרשור, זה היה נורא. זה כמעט חסר תקדים. אני רגיל למתקפות, בעיקר בעיתות מלחמה. לא בגלל שהוא לא היה נכון? חכה. נוצר ספק, נוצר ספק, פורסמו סרטונים, והאמינות שלי חשובה, אבל כתבתי, אחרי שהסרתי, אגב, לא יומיים, אלא למחרת בבוקר, כתבתי שגם עם מה שאתם אומרים נכון, הם קורבנות של המלחמה. מי שפתח במלחמה אחראי על כל הקורבנות, גם פלסטינים וגם ישראלים, ואין קורבנות ישראלים לדבר על האיזון, וטוב שאף אחד לא נהרג כאן, כי אני מתנגד לפגיעה, מתנגד לטילים נגד אזרחים, אבל אני לא יכול להיות אדיש כאשר בני עמי, בעזה זה בני עמי, נקטשים על ידי מכונת, דקה. טיבי, אבל אמרת את זה. לא, אני רוצה לחדד את זה. נקטשים על ידי מכונת מלחמה והרס, שהיא אחת האכזריות ביותר בעולם. אמרת, הבהרת את זה, אמרת צבא הכיבוש, זה האויב שלך צהל, זה ברור. זה האויב של העם הפלסטיני. אתה, חלק מהעם הפלסטיני. בסדר. הצבא עוד לא הפציץ אותי בטייבי, אבל הוא מפציץ בחאן יונס, בגזה, הורג בג'נין, הורג בשכם. זה לא מה שאני רוצה. אני חושבת שחלק מהכעס והתגובות הקשות כלפיך, זה נובע בין השאר מכך שאתה בדרך כלל לא מגלה אמפתיה כלפי פיגועים שכן קרו פה, גם בשומר חומות, והיו כל מיני דברים קשים שאתה אמרת, ולכן אתה אומר, אוקיי, אין פה משוואה, זה לא שווה, יש פה כיבוש, אוקיי, אני יכולה להבין את זה, אבל כשאתה אף פעם, אני לא זוכרת אותך בשנים האחרונות, מגנה פיגועים. יש לך גוגל? ומגלה, הם, כן, גוגל? אנחנו תכף ניתן לבדוק. בדיקי כן. בגוגל אחד. בשומר חומות, אתה הצסת. אתה הצסת בשומר חומות. יש אמירות שאולי כלפי הציבור שלך נשמעות בסדר. יודעת כמה ילדים פלסטינים נהרגו במלחמה הקודמת על רזה? כמה ילדים נהרגו עכשיו? כמה ילדים נהרגו ב-2008? אתה כל הזמן עושה השוואה, ואתה לא מגלה שום, גם ילדים יהודים נהרגו פה. אני? אני תמיד התנגדתי לפגיעה בילדים. אני עד היום זוכר ילדה, שאף אחד מכם לא זוכר את שמה, מפיגוע בדיזנגוף, שרון וינטר, ירדה בת שנתיים. עד היום אני זוכר את שמה. אתם לא יודעים. אתם לא זוכרים שם של אף קורבן פלסטיני, אף ילד עכשיו, לפני יומיים. אתם זוכרים? לא רוצה להביך אתכם. אתם לא זוכרים. מה שם הקורבן הראשון של המלחמה הזאת? של המלחמה הזאת, הקורבן הראשון. אתה בעצם... תתני לי לענות לך. כן.
קוראים לה עלה קדום, בת 5. עכשיו, למה כעסו עליי? כעסו עליי, הכותרת הייתה, כועסים על אחמד טיבי, כי הוא אומר, ישראל הורגת ילדים. לא, אני רוצה להבין, דקה, לאן, דקה. מה האג'נדה? לאן אתה רוצה להוביל אותנו אני... מפה? האם לשיח הזה של ההשוואה בין הילדים לא פה מקבל לילדים שם? תכתיב, אני לא מקבל שום תכתיב. אני לא מקבל תכתיב של הקונזנסוס שצריך לתמוך במלחמה. אני רוצה לסיים את המלחמה כדי שאף אחד לא יפגע. לא פלסטינים ולא ישראלים, למרות שאני מדגיש, אין סימטריה בין פלסטינים תחת כיבוש לבין ישראלים כובשים. ויש אולי סימטריה בין צהל לבין חמאס? אני הולכת איתך הכי רחוק. יש, או שזה יש צבא הבדל, כיבוש רוצח וזה צבא חמאס, חסידי אומות העולם. חמאס לא כובש את תל אביב. אוקיי. הפלסטינים, פתח לא כובש את תל אביב. אבל חמאס, הפלסטינים לא כובשים את חדרה. סליחה, חמאס יורה על תל אביב, ולמרות חמאס הוציא פיגועים, פיגועים מאוד מאוד קשים. אנחנו התנגדנו ברשימה המשותפת, פעם אחר פעם, לפגיעה באזרחים. מה זה חמאס בעיניך? תגדיר לי אותו. לא, אמרתי זה כבר אלף פעמים. אז תגיד עוד פעם. אלף פעמים אמרתי. זה פלג פלסטיני שנבחר על ידי העם הפלסטיני, נקודה. אוקיי? לגיטימי. עכשיו, הוא לא לרוחם של האולפנים, של מזל מועלם, אולי של נדב, אולי של הישראלים. אגב, גם חמאס, לא אוהב מאוד את ממשלת ישראל, אגב. ממש, זה, אני לא מפתיע אתכם. אמרו לי שהוא אוהב את ממשלת נתניהו, יכול להיות? לא, עזבי, אני לא שם. חבר הכנסת טיבי, אתמול שותף שלך, סמי אבו שחאדה, יושב-ראש בל"ד, אמר שצה"ל זה מכונת הרס הגדולה ביותר בעולם. אתה מסכים עם משפט כזה? תראה, מדינת ישראל היא מדינה חזקה, כלכלית, מבחינת מדע, התפתחות, אבל יש לה צבא שכמעט לא עובר יום או יומיים בלי להרוג פלסטינים. וכשהוא הורג ילדים, אתם נותנים לו גיבוי, האולפנים, העיתונות. יש חלקים באוכלוסייה... קודם כל, גם אתה אל תכליל, אתה מבקש את לא ידעת מה שמה של הילדה עלה קדום. מזל, את לא ידעת מה שמה של עלה קדום, שהיא הילדה הראשונה. אבל לא רק את. גם כשצייצתי, הציוץ הראשון היה על עלה אני קדום. אני רוצה להבין, אבל לאן, לא לאן אתה חותר? מכל מה, אלה שתקפו מה אותי... מה הג'נדה שלך? לאן אתה חותר? האם יש פה פרובוקציה? בוא נרגיע. מכל אלה שתקפו אותי, כל השקרנים של השרים, ידיהם מגועלות בדם של עלה עומר קדום. עומר בר-לב שקרן... כל אלה שהרגו את עלה קדום טיבי. ולא גינו... טיבי. אף אחד... חבר הכנסת טיבי, כשתדבר על צה"ל, בסוף צה"ל גם מגן עליך ועל תושבים הערבים כאן. איך מגן עליי? אין הבנה? איך? לא מגן עליי? צהל לא מגן? כיפת ברזל לא מגנה? כשהוא הורג בג'נין הוא מגן עליי? כיפת ברזל לא מגנה גם על היישובים ועל הכפרים הערביים? כשהוא הורג בעזה הוא מגן עליי? לא הולך פה לשום מקום. טיבי, האם עומר בר-לב, האם ידעת... אני רוצה לשמור על שלום שני הצדדים באמצעות סיום הכיבוש. טיבי, אתה לא יכול לענות פה על שאלות. סליחה, אבל אני שמה לב מה אתה עושה. בבקשה. אתה נועם, לא נותן לשאול שאלות. האם ידיו של עומר בר-לב מגועלות בדם? האם זה מה שאמרת? אני לא רוצה לתת רשימה. אמרת שרים, אתה אומר... השרים שתקפו אותי, אוקיי. הנדל, מה שמו, ליברמן, לא הגיבו על הציוץ שלי ועל הריגתה של... עלה בת 5, עלה הזאת חיה בעזה עם מצור, בלי חשמל, ביוף, אין שירותי בריאות, יכלה או להגיע לאוניברסיטה או למות ממחלה. תגיד, היא מתה, דקה, דקה, אתה, היא את, מת, דקה, את מי דקה, אתה מייצג? אי אפשר אבל. ככה, מזל. כי היא מתה נועם. כתוצאה מהמוות הנורא ביותר. אבל אתה חוזר על זה כמה פעמים. לא, לא, תקשיבי בנורה. למשפט האחרון, כן. ברשותך. מהמוות הנורא ביותר בעזה, את יודעת, זה לא מחלה, זה לא תאונות דרכים, זה המוות הישראלי. זה הפצצה מלמעלה, כשאתה בבית, ועלה, נהרגה במוות הישראלי המסוכן והמכוער. עידו אביגל נהרג במבצע שומר חומות. מי? עידו אביגל, בן 4 נדמה לי, או 5, נהרג מירי של חמאס. נורא, נורא ואיום. זה נורא, זה ראוי, ראוי להסתכל. סליחה, אני דוחה את זה על הסף. אמרנו את זה אז. אמרנו את זה אז. אני בא עם ידיים נקיות. מי שתוקפים אותנו ברשימה המשותפת, מעולם לא גינו פגיעה בילד פלסטיני. חייה של עלה קדום, ועוד 15 ילדים. 15 ילדים. אתה יודע שרוב ההרוגים אבל... זו התמונה. 15 ילדים. אתם לא ציינתם את שמותיהם. אתה יודע שאותם הרוגים אבל רובם נהרגו מירי כושל של הג'יהאד? אתה עכשיו מטעה את הציבור. מילא דיברו על התקיפה בג'בל. אגב, למה אני צייצתי?
כי ראיתי את אולפן 12, היה כתוב צהל תקף בג'באליה. אני תוהה את מי אתה מייצג. אני מייצג את עמי. גם את הציבור הישראלי, הערבי ישראל. אני לא מייצג צבא כיבוש. אני לא מייצג צבא כיבוש. אני לא מייצג צבא כיבוש. בוא תגיד לי, את מי אתה מייצג? את הציבור שלי. מי זה הציבור שלך? הציבור הערבי במדינת ישראל. עלה גם בעזה, אתה מייצג אותו? הציבור הערבי במדינת ישראל, שכועס כשפורצים למסגד את אקצה, או כשתוקפים, אני מייצג את מי שבחר אותי. 2 מיליון תושבי עזה? אני מוכן להיות פה שלהם, כאשר קודשים אותם מלמעלה על ידי חיל אוויר אכזרי, שחלק מהטייסים יורים ומחייכים כשהם הורסים בית, אבל לא יודעים שבבית הזה יש גם ילדים. ראית את הסרטון שרצו להרוג את המנהיג בדרום, 3 פעמים חיילי טייסי חיל האוויר הגיעו, 3 פעמים חזרו בחזרה כי ראו ילדים. ראית את הסרטון הזה? ראיתי. אתה ראית מה קרה כשחיסלו את חאלד מנסור? מה היה הנזק? הכל לתורה, כל הקרלי? אני חושבת שהשפעות האלה... נהרגו 8 אנשים, חלק מהם נשים וילדים. אנחנו רוצים להתקדם לעוד שאלות, זה לא ייגמר. נשים וילדים. טוב, אנחנו, זה לא ייגמר, ההשוואה הזאת. אני מנסה רק להבין. אין השוואה בין כיבוש לנכבש. אוקיי, אין סימטריה. כן מנסה להבין. אתם, במה אתה מייצג אני, את אני... ערביי ישראל? אתה יושב פה 15 דקות, כן. אתה מדבר רק על... אם את חושבת שלייצג את הציבור הערבי במדינת ישראל, כדי להיות ערבי נחמד ולמצוא חן בעינייך, זה לתמוך בהפצצות של צבא כיבוש וחיל אוויר מתקדם, שיש לו פצצה חכמה, שהורסת בית. אתה חוזר כל הזמן לעניין של הצבא, הבנתי. אז במטה, איך אתה מייצג את הציבור שלך? יש גם יהודים שהם נגד ההפצצות האלה. איך אתה מייצג את הציבור שלך, אחמד טיבי? ומה אתה מייצג את הציבור שלך? אתה ישבת פה 15 דקות ודיברת רק על עזה, אני מבינה את זה. כי שאלתם אותי על הציוד שלי. עכשיו, אני מדבר על המלחמה. מה את רוצה, כשאת שואלת אותי על המלחמה בעזה, אני אדבר על הביוף במקום אחר? אז עכשיו אני שואלת אותך במה אתה... תגלו קצת אמפתיה לעובדה שאני כואב כאשר ילדה או ילדים פלסטינים נהרגים. במה אתה מייצג את הציבור שלך? אני לא רוצה שאף ילד יהרג, לא יהודי ולא פלסטיני, זה הכל. במה אתה מייצג את הציבור שלך, שהוא גם חלק מהציבור הישראלי, וגם הוא נפגע מההתקפות של חמאס לפעמים, גם על יישובים ערבים נפלו רק איתו. אני מציג את המשוואה שהיא פותרת את הסכסוך הזה. סיום הכיבוש ושתי מדינות. זה הפתרון. Okay. לא סבב ועוד סבב. מדינת ישראל והחברה הישראלית, שחלקה אטומים לרגשות, התרגלו למילה סבב. אגב, מתי יהיה הסבב הבא? יכול להיות. מתי יהיה הסבב הבא? אחמד טיבי, שנייה רגע. בבקשה. באיזו מדינה, כשאם תהיה מדינה, שתי מדינות, באיזו מדינה היית בוחר? בטייבה, איפה שתהיה, טייבה, אני... יכול להיות שהיא... אבל השאלה הזאת, בגלל שאני מבקר את הממשלה, לא הייתה נשאלת ליהודי שמבקר את הממשלה. לא, לא. זהבה גלאון, אם הייתה יושבת פה ומבקרת איתה מתקפה, לא היית שואל אותה באיזה מדינה היית רוצה לחיות. לא היית שואל. אז אני חי פה, אני אזרח, אבל אני גם פלסטיני, יש לי רגשות, לעם שלי יש רגשות, והוא נקטש, בתים נהרסים, ילדות נהרגות. אגב, אני אגיד משהו שבטוח החברה הישראלית הייתה מגלה אמפתיה, אם הייתם משדרים אותו, לא אתם, באולפנים. הסוס שנורה ונהרג, אם הייתם מציגים אותו בתקשורת, אולי הישראלים היו מגלים אמפתיה לסוס, אבל לא... הישראלים מגלים אמפתיה גם לסוס וגם לאותה תמונה של הילדים, ומגלים גם אמפתיה לכאב שיש לך, אבל איפה האחריות של חמאס וג'יהאד האיסלאמי? אין להם אחריות? תראה, יש ויכוח פנים פלסטיני על הסכסוך הפנים פלסטיני, אבל כאשר צבא כיבוש תוקף בעזה, או תוקף בג'נין, כל העם הפלסטיני, באשר הוא, כל העם הפלסטיני, הוא נגד הכיבוש, ובעד האנשים שנמצאים תחת התקופות. יכול להיות, אחמד טיבי, שאתה הסלמת את הרטוריקה שלך. אני מכירה אותך לא מעט שנים, בזמן האחרון, בגלל מנסור עבאס. אבל הייתי כאן במלחמות קודמות, ואמרתי אותו דבר. אף פעם לא דיברת ככה. עכשיו את אמרת, עכשיו, היית שאלה, לא יש לך אמנזיה. אני אמרתי, הסלמת, אתה מסלים את הרטוריקה. איך הסלמתי? הייתי בעד הכיבוש ועכשיו לא, אני נגדו? לא, אף פעם לא היית בעד הכיבוש, אבל הסלמת את הרטוריקה. מה זה קשור באחרים? אני מתנגד לכיבוש, מתנגד להרג של פלסטינים. לא קשור למנסור עבאס, הבידול הזה ביניכם? לא, חאולה, לא כוות, אלא בינה. זה שאלה מגוחכת. למה את מאלצת אותי לתת לך תעודות? לא, אבל תפרש לי את מה שאמרת. תמיד התנגדנו, הפגנו, אפילו הפעם, אפילו לא הספקנו להפגין בארז. הפגנו נגד מלחמות שם בדרום, הפגנו. תמיד היינו נגד כיבוש, הפצצות מהאוויר. אבל נלך על משהו, ביקרנו אנשים בבית חולים. זה פה,
פה. לאן זה הולך, לנו, טיבי? כמו שכואב לך. הידיים שלי נקויות. לאן זה הולך? מזל מנסור אמרך, תראה את מנסור אבס, כואב לו, כואב לחבר'ה ברם, אבל הם אמרו, אנחנו רוצים לדאוג לציבור הישראלי כאן. אבל אנחנו חייבים להתקדם בקצרה. לעניינים אזרחיים בלבד. אני רואה מה כותבים ישראלים ועיתונאים. אנחנו רוצים ח"כים שלא מעניין אותם לדבר על כיבוש, על עזה, על מסגד אל-אקצא ועל פריצות מסגד אל-אקצא. רוב הציבור הערבי בעיתות מלחמה קשור כולו בכל נימה למה שמתרחש בח'אן יונס בעזה, ואם מישהו מתנתק אז הוא עושה את זה בניגוד לדעת הציבור. אני חושבת שהבהרת את הדברים שלך, גם ההתרגשות שלך. על הסבלנות המוגבלת שלך. לא, זה לא הייתה מוגבלת. אתה אמרת, חזרת על המסר, כי לא נתת לשאול. אני חושבת שגם ניכר שמאוד התרגשת מזה, וזה... אנשים נהרגים. בהחלט. חבר הכנסת אחמד טיבי, תודה.